מה שאנחנו רואים פה זה וסת מהירות, דגמים יותר ישנים אבל מאוד מאוד נפוץ. וסת המהירות דוגם את המהירות של המעלית באופן רציף. ברגע שמהירות המעלית עוברת את המהירות המותרת, יש לנו פה לשונית. הלשונית תיכנס לתוך אחד מהשגמים, לתוך אחד מהמאיצים פה, והוא יפסיק את סיבוב הגלגל. ברגע שסיבוב הגלגל מפסיק, הכבל שנמצא פה בקצה למעשה מרים ידית כמו הנדברקס, ואז המעלית למעשה נעצרת במקום בלי שום קשר לכבלים. למה אני מתכוון? למעלית יש שתי כוונות, מסילות מפלדה לאורך כל הפיר. בואו נדמיין, אם אני חותך את הכבל עם המעלית, אמורה להתחיל לצנוח וליפול. זה לא קורה. וסת המהירות שפה מוודא ויודע שהמעלית עוברת את המהירות המותרת, והוא מכניס מה שנקרא קלינים, טריזים על הכוונות, על מסילות הפלדה, ואז המעלית למעשה עומדת על שתי מסילות פלדה מאוד חזקות.